מכון מור, הבריאות שלך, המומחיות שלנו. שאלות ותשובות בנושא טיפול חדשני להעלמת ורידים בולטים ברגליים, בלי ניתוח ובלי הרדמה. שלום דוקטור גלילי. שלום. רציתי לדעת, האם דליות ורידי הרגליים היא רק בעיה אסתטית או גם בעיה רפואית? חשוב להבין שמדובר בבעיה לא רק אסתטית, אלא בהחלט רפואית, ואם לא מטפלים בבעיה, היא עלולה להסתבך למצבים של כאב, נפיחות, דלקות ואפילו כאבים קשים שלא מתרפאים, ויש מצבים גם של קרישי דם מסכני חיים. מהם יתרונות הטיפול החדשני להעלמת הוורידים הבולטים? היתרון הגדול ביותר שמדובר בטיפול היעיל ביותר שקיים היום לבעיה, זה כלל לא דורש ניתוח, לא דורש הרדמה, והמטופל יכול לחזור מיידית לעבודת היום-יום, כשהעיקרון בטיפול הוא תחת הנחיית האולטרסאונד, מוצאים ומטפלים בווריד הפנימי שהוא שורש הבעיה. כמה מפגשים צורך הטיפול? זה משתנה בין מטופל למטופל, אבל לרוב מדובר בין טיפול עד 3 טיפולים, בהם מסתיים הטיפול. מהם אחוזי ההצלחה בטיפול? חשוב להבין שהטיפול מאוד יעיל, מעל 90% הצלחה, גם במצבים הקשים של נפיחויות ואפילו פצעים שלא מתרפאים. למי מתאים הטיפול? הטיפול מתאים בעצם לכל מי שסובל מבעיות ורידים, שזה יכול להיות ורידים בולטים בלבד, או שמלווים בכאב ואפילו בשינויים קשים בעור, כולל פצעים. היכן מבוצע הטיפול ועל ידי מי? הטיפול מתבצע במכון מור על ידי רופאים בכירים מומחים לכלי דם. למידע נוסף ולקביעת תור חייגו כוכבית 3088. מחירים מיוחדים לחברי כללית מושלם. מכון מור, המרכזים הרפואיים המתקדמים בישראל, כוכבית 3088.